חיים, בריאות איתנה ונאורה מעליה. אמן. מעלת המוהל והסנדק ורבי ישראל, כל המסובים. נודה לכם בכל לבב, יסוד ישרים ועדה, כל החסדים הנפלאים שחזבוקו מסובב כל הסיבות. כמו פאפה, זכרונו לברכה, כנראה גם כן ידעו בעניין פה שהכל קורה פה בסטרסבורג בצורה לא מתוכננת ולא צפויה. נודה לכל מי שעזר, בפרט דוד רפאל ודודה מרים, רבי יוסי וחיה, שכל הילדים, כל מי שרק עוזר ותומך, תתברכו מפני העליון. יש מוכן. אני יכול להגיד איזה דבר קצר, כבוד הברית. ידוע החקירה של הבצלאי את הלוי חוקר, האם בספירת העומר מי שלא ספר יום אחד ביום שהוא לא באמצע השבוע, האם כשמגיע היום שמסתיים את שבוע יכול לברך על ספירת השבועות, לא על יומים אבל על שבוע. אז הבצלאי אומר זה תלוי במקומות הראשונים. רבנו ירוחם הרי שואל שהיו צריכים לברך שתי ברכות, ברכה על הימים, ברכה על השבועות. אומר רבנו ירוחם, למה לא ברכות שתי ברכות? כי באמת ספירת השבועות זה רק מיום אביאכם, זה תלוי בהקרבת העומר, ובזמן הזה זה רק דרבנן, אז לא תקנו. ספירת הימים דאורייתא, ספירת השבועות דרבנן, מילא לא תקנו ברכה על הדרבנן, זה רבנו ירוחם. ממילא אומר הבצלאי, לפי רבנו ירוחם, ודאי שאין מקום לברך ביום שרק מסתיים שבוע. אבל לפי דעת הרמב"ם ועוד פוסקים שסוברים שספירת העומר דאורייתא בין בימים בין בשבועות, אז יש מקום לחקור. השאלה היא הרמב"ם, למה הרמב"ם פוסק שזה דאורייתא? בדרך אגב, בארצות הברית גיליתי שבלייקווד אברהם קוטלר זצ"ל היה נוהג, כל השנה היו מתפללים ערבית 55 דקות אחרי השקיעה, כפי הנהוג שמה שהשקיעה ארוכה, ובימי הספירה היה דורש שבישיבה התפללו ב-60 דקות אחרי השקיעה, כדי שמעריב יסתיים אחרי רבנותם ויוכל לברך על ספירת העומר דאורייתא בזמן רבנותם. היה מקפיד על רבנותם. זאת אומרת שהשאלמים שהגמרא אומרת במנחות שהמימר מנה יומי ולא מנה שבועי, אמר זכר המקדש. אם זה זכר המקדש אז זה רק דרבנן, זה רק זכר, לא סופר, לא סופר אפילו שבועות. אז השאלה שהמימר התראה, והרמב"ם לא פוסק כמו המימר. אז אומר רב חיים אומר שבאמת הרמב"ם לא פסק כמו המימר. למה? כי כל הסוגיה תלויה בקדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא או לא קידשה לעתיד לבוא. המימר סובר קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. מילא, הוא אומר זכר המקדש, אבל אנחנו הרמב"ם פוסק קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. מילא, הכל דאורייתא, מילא צריך לזכור. לפי דברי הרמב"ם, לפי ההסבר הזה, חיים אומר, פסק שזה דאורייתא. עכשיו, אני רציתי רק להוסיף איזה נקודה. יש נקודה שגיליתי במאירי בפסחים, שבאמת יש מחלוקת פה, יש שואלים, הרי יש הרבה דברים שהצדוקים אסור, ולא ראינו שחכמים עושים זכר למעשה של הצדוקי ההוא שמה שרגמו אותו באתרוגיהם. מה הוא עשה שם הצדוקי? הוא עשה... הוא שפך את הניסוך המים על רגליו. השנה כתובת בחוץ. לא, על רגליו. עשה ניסוך המים ניסוך המים על רגליו. ניסוך המים על רגליו, כן. ניסוך המים על רגליו. אז הם רגמו אותו באתרוגיהם. לא עשינו שעם ישראל... דף מ"ט בסוכה.
עד כדי כך אני לא זוכר. כן, אבל לא עשו זכר לפרצה. כאילו, לא עשו. כי הפרצה הלך לא היה משהו מסודר. אבל כל עם ישראל לא תוקן. לא הייתה איזו תקנה של זכר לסיפור הזה, לדבר הזה. רק בעניין של ספירת העומר מצאנו הם רצו לעשות צחוק שתיקנו משהו מיוחד. לא נוהגים כמו הזדוקים בכל הבקטורת, אבל לא עשו איזו תקנה נוספת להוציא מדעת הזדוקים זה הקריטים של היהודים. המשיכו. וכאן יש לך תקנה ברבנן יותר חמורה מהעבדות בית המקדש, לא מתחתנים לשם 3 שבועות. ספירה. ואנחנו עושים שבת הגדול, כל עם ישראל קורא לשבת הגדול, שבת הגדול להוציא מדעת הזדוקים. זה תקנה שבעם ישראל, עד כדי כך שיש אומרים שצריך להגיד שבת הגדול שלום ומבורך בשבת הגדול. זה תקנה בעם ישראל שצריך לזכור להוציא מדעת הצדוקים. בשאר העניינים לא היה תקנה של משהו קטן להוציא מדעת הצדוקים. לא קשור לצדוקים. אבל הרמב"ם כותב שם, אין פה את הרמב"ם פה את הלשון, אבל הוא מדגיש כמה שזה להוציא מדעת הצדוקים. מחרות השבת. אז יש שרוצים להסביר ככה, שבעצם בספירת העומר התגלה משהו, אני אגיד את זה בקיצור, יש לדון שסופרים ימים ושבועות, האם הפירוש הוא שסופרים ימים ואחר כך מתבצרת שבוע, סופרים שבוע. אבל בעצם, בששת ימי בראשית, שבוע זה רק מיום ראשון עד שבת קודש. ככה יש איזה רש"י בפרשת בו, שאומר 7 ימים, ספטן בלעז. ספטן. ספטן זה בדיוק מוצא של 7 ימים, ספטן. כמו בלג'יק. ספטן. כן? אז בעצם שבוע, יש חפצי של שבוע בתורה. מיום ראשון עד יום שבת זה שבוע. pas 70, ce qui מסתבר. יש פה באמת מחלוקת 10, 70 et 90. בספירת העומר. Ça fait rigoler. אני מונה 7 ימים, וכשאני מגיע ל7, אני אומר, הנה זה 7 ימים. אבל זה לא שבוע חדש. הרמב"ם נראה לי שהולך לדרכו של המאירי. המאירי אומר ככה, אנחנו מצטווים לספור ימים של שבועות. ימים של שבועות. לא שבועות שבאות מכוח הספירה של הימים, אלא ימים של שבועות. זאת אומרת נגיד את זה ככה, יש את 6 ימים השבוע של ימי בראשית, שמתחיל ביום ראשון ומסתיים בשבת, ולהוציא מדעת הצדוקים, השבוע של ספירת העומר זה שבוע אחר, שבוע שיכול להתחיל ביום שלישי ומסתיים ביום שני שבוע הבא. זה יכול להתחיל ביום רביעי ולהסתיים ביום שלישי שבוע הבא. זה חפצה אחר של שבוע. אנחנו בעצם, ספירת העומר זה לגלות שקדוש ברוך הוא על ידי המצוות שלו מוציא אותנו מסדר הבריאה של 6 ימי בראשית. זה בדיוק המחלוקת עם הצדוקים. הצדוקים טוענים שאנחנו משובדים ומוגבלים על פי סדר הבריאה. ובא המצווה של ספירת העומר זה לא ימים, זה ימים של שבועות, כי יש פה חצי של שבוע חדש. מילא אנחנו מבינים עוד יותר את החקירה של הבית הלוי, שאולי צריך לברך על שבועות בלבד, ובאמת הוא נוטה לומר שכן. זה הרבה יותר בגלל שזה מדאורייתא. זה בגלל שיש פה עניין שכל היסוד של הספירה זה שבועות, רק סופרים את הימים של השבועות. אתה יכול ודאי לספור את השבועות לפי זה. עכשיו, אני רק אומר שלמה עשו משהו גדול, רעש גדול על הצדוקים בעניין הזה, זה בגלל שהביטוי של המחלוקת בין הצדוקים וחכמים בתורה שבעל פה הייתה בדיוק מתבטאת במחלוקת שלהם בספירת העומר. ובזה שיש פה את השבוע של ימי בראשית ויש את השבוע של ספירת העומר, שזה חפצה אחר.
אז פה היה מקום לבטות ולהבליט שהמחלוקת עם הצדוקים היא לא סתם לדייק בפסוק כך או כך, זה מחלוקת האם עם ישראל משועבד לסדר הבריאה או לא משועבד לסדר הבריאה, וזה מה שהתחדש בספירת העומר. לכן עשו מזה רעש וקראו שבת הגדול. לא מזמן ראיתי שהמשגיח בלייקוויט זצ"ל, נוסן וכפויגל זצ"ל, שהיה מתלם, להגיד לכם מי זה היה המשגיח, אני שמעתי ממי ששמע את הסיפור מהבן שלו, הוא היה בגיל 40, הוא היה משגיח בתחילת הישיבה, היה הולך בסדרה שנקראת סדרת היער, פורסט אבניו. אין כבר יער שם, יש רק בצים. אבל זה היה אז, היה יער מכל הצדדים, הולך עם הבן שלו בדרך, לקראת לכיוון הישיבה, ופתאום הבן רואה שהוא נכנס לתוך היער, תוך מערה היער. וטוב, הוא אמר, למה הוא נכנס, אני לא יודע, אולי איזו סיבה כלשהי של דרך ארץ, נשאר הוא בדרך, מחכה לאבא שלו שנכנס ביער. מחכה 10 דקות, רבע שעה, המשגיח חוזר, הבן שלו רואה אותו, חיוור כמו סיד. שואל אותו, אבא, אתה לא מרגיש טוב? קרה משהו? הוא אומר, לא, אני מרגיש טוב, אני מרגיש טוב. אז מה קרה? למה אתה חיוור? הוא אומר, לא, תשמע טוב. אנחנו הלכנו בדרך, ופתאום אני שומע מישהו שקורא לי מתוך היער. הייתה פה נשמה של אמא שנהרגה בשואה על קידוש השם, שקוראת לי, כי הבן שלה נמצא בישיבה. היא קוראת לי ואני שומע את הכל ואני הולך ואין אף אחד, אבל אני מתקרב, היא מדברת כמו שהיא נמצאת והיא אומרת שיש לה בקשה בשביל הבן שלה שבישיבה. זה המשגיח בגיל 40, הקלמר, הליטבישר, כן? הקלמר, מקלם, זה פלא גדול, כן? והוא אמר ככה, אחר כך היה איזה זמן שבאו אברכים ושאלו אותו, היה פצצת אטום בהירושימה ונגזקי שם במלחמת העולם השנייה, וראו שכל העולם רץ אחרי הפצצה האטומית הזאת, ואברכים חשובים באו לשאול את המשגיח, אמרו לו, המשפחות שלנו שואלות, הנשים, הילדים מפחדים, מה אפשר לעשות? להתגונן מנשק כזה? מה אנחנו נחיה בתוך בונקרים תחת האדמה? מה אפשר לעשות? זו הייתה השאלה ששאלו את המשגיח. המשגיח אמר, אוקיי, חכו לשיחה הבאה בבית מדרש. בשיחה הבאה בבית מדרש הוא התייחס לשאלה הזאת והוא אמר להם בזה הלשון, ואם אתם עמלי התורה, אתם יגעים בתורה, עדיין יש לכם שאלות כאלה, אני לא מבין, אתם עוד לא תפסתם שאתם חיים בפלנטה אחרת? בפלנטה הזאת אין אטום. ככה בזה הלשון. הכוונה זה הספירת העומר. הספירת העומר זה להראות שמצוות השם היא באמת משנה את סדר הבריאה. אנחנו לא משובדים לבריאה, אנחנו בפלנטה אחרת. צריך רק לעמול בתורה, לדבוק בתורה ולשמוח בלימוד ובעבודת השם ולהאמין שאנחנו בפלנטה אחרת. ברוך הוא משגיח על לומדי התורה. תראו, אריה לייב בא מקנדה לפסח, ברוך הוא מסדר לו ברית מילה נפלא פה, לידה, הכל, בשבטיגן, הכל, דוד, דודה, מועל, הכל מסודר. זה פשוט לא יאומן כי יסופר. ואתה צריך להאמין בזה, לא לדאוג, לא מן הירד ולא משום דבר. יהיה פתרון לכל דבר, אבל להיות חזקים בעניין הזה. זו היה לי להכניס את אבל בעזרת השם יתברך שהרח הנימול מישאל ועד צפן, מישאל ועד צפן בני עוזיאל, זה מבני עוזיאל, כן? חנניה מישאל ועזריה. זה שם גדול, כן, שם גדול, שם נדיר.
לא מצוי הרבה. קנדה. אולי זה מקנדה? זה קשור לאחרימות? אז בעזרת השם, שמישל זה הקטן, הם הוציאו אותם זה ייכנס לבלי, הוציאו אותם הכי טובים, ותצליחו בחינוך, בקלות, והקדוש ברוך הוא ישפיע עליכם שפע גדול, ועל כל המסוגים כאן, ועל כל מי שעזר ותמך וטובח, ובעזרת השם יתברך, ישמחות את זרעם. אמן.